השמיעו הכל, הפודקאסט החברתי של המדינה, בהגשת מאי שרון. אז ברוכים הבאים לפרק 80 של הפודקאסט החברתי הרשמי והראשון של המדינה. השמיעו הכל, שמי מאי שרון, המנחה הגבוהה של הפודקאסט. איזה כיף שאתם איתנו, צופים ומאזינים. והיום בפרק אני מארחת את עופרי נגר. הלו. נכון? זה נגר או נגר? נגר. נגר, אני כבר מתבלבלת עם ההוא. נגר. עם האח הגדול, האורי הזה. בתכל'ס זה עופרי נגר, אבל זה פחות, את מבינה? זה פחות. זה עופרי נגר. עופרי נגר. כן, רגע, מה אמרתי מקודם? נגר או נגר אמרתי. לא אמרת נגר. וואי, זה מבלבל. לא, עכשיו אמרת מתבלבל. נגר. אמרת נגר, עופרי נגר. מעניין איך זה יהיה בסוף, אם אני אגיד לך נגר או נגר. בבקשה, תגידי עופרי נגר. זה כאילו מדכא כזה. טוב, אני רוצה לעשות שיימינג על עופרי. הפרק הזה היה צריך להצטלם בדיוק לפני שעה, והילדה פשוט עבדה כל כך הרבה על העסק שלה, שהיא שמה את עצמה על מצב טיסה, למרות שאני רשמתי לה ב8:15 בבוקר. תתקצבי כאן ב10:55 ל11. שיימינג כואב לי. אז גם לי זה כואב, בלוז, בלב, זה כואב לי. לא. והנה את, אבל אני שמחה שבסוף אמרתי לך, היה לי כזה, אני אביא אותה עכשיו, נעשה את זה ביום אחר, אין לי יום אחר, אני נורא עמוסה, ברור שהשתבח והגענו לרגע הזה שאני עמוסה. נכון. אז עופרי, מה שלומך? לא, מה איתך? אני מורה באמא שלי. טוב, אני חייבת לציין, עופרי היא חברה טובה, כאילו, אתם רואים את הווייב, היא חברה טובה, ואנחנו מכירות גם מהייעוץ העסקי, את יודעת, היו פה כל כך הרבה מהייעוץ, הייתה פה גם את המנהלת של המועדון. וואו. כן. הבאת את כולם. הבאתי את כולם, אווירה רק טובה. צריך להביא את עמרי ומתן, ואז תביא אותם, לא הבנתי איפה הם. הם עומדים בתור. אז בקיצור, אז עופרי היא מאמנת גוף ונפש, וכמה זמן אנחנו מכירות? וואו. האמת, בתכלס, אני מכירה, כזה אנחנו אוקיי. מכירות, זה כבר שונה, אבל אני מכירה אותך, בתכלס מהרגע שפתחת העסק נראה לי. כאילו, מה, מהרגע שנה וחצי? לא, משהו כמו חצי שנה. חצי חצי שנה. שנה ומעלה. אז העסק נפתח כן. לפני שנה מאז וחצי. שהתחלת לעלות להפגיש סרטונים בטיקטוק, כן. אני מכירה אותך. והייתי כזה, וואי, זה לפני סרט. שנה, אחותי, שנה איזה ומשהו. גרד. אז זה שנה ומשהו? שנה וחצי וואו. כמעט. וראיתי מלא אנשים שיוצאים עליך, ואני כאילו, מה אתם מה יוצאים אתם יוצאים עליהם? איפה אתם? מה אתם זהו, עושים? כי אני זוכרת שבאתי אלייך באותו יום בכנס, ואמרת לי, אני יודעת מי, ואני אגיד, מה זאת אומרת, את יודעת מי אני לא יודעת מי אני, סתם לא, אני יודעת מי אני, אבל זה כאילו תמיד מפתיע אותי מחדש, תראי, אני רואה 10 מיליון צפיות, ואני רואה 5 מיליון, ואני רואה 500,000, ואני רואה המון מאיזה צפיות, אבל פתאום לראות אתכם פנים מול פנים, זה כאילו, זה מוזר, כאילו, אני יודעת שאנשים מכירים אותי, אבל אני לא חושבת שאני מודעת לכמה אנשים מכירים אותי. המספר הזה זה לא באמת נקלט במוח, את לא באמת, כאילו, זה לא. זה לא אין לי ספק. אין לי ספק שזה לא אז מתקל. את מכירה אותי כבר שנה וחצי, אני מכירה אותך לדעתי 4 חודשים, כן. אפילו קצת יותר, כמעט לכיוון משהו בווייב. 4 חודשים, 5 שנים, בין 4 לחצי שנה, ובאמת, אני רוצה להגיד לכם שמי שבכלל, אני ועופרי חברות, אבל אף פעם לא קישרתי להביא אותה לפודקאסט, כי היא גם, היא מאמנת גוף ונפש, אבל היא גם מתעסקת בכושר ובספורט, ואני בכלל, באמת בפרקים האחרונים, כל המאמני כושר של מדינת ישראל באו אליי לפודקאסט, ואמרתי, מה עכשיו? עוד מאמנת כושר, מה אני כבר יכולה לדבר, מה אני יוצאים ממנה? באמת, אמיתי, ואז רוני אוסמן, שהייתה פה באמת לפני איזה כמה פרקים, שאתם גם חברות נורא טובות, והיא גם איתנו בייעוץ העסקי, היא אמרה לי, למה שלא תביאי את עופרי? היא עוסקת ומדברת על הפרעות אכילה, ואני כזה, רגע, הפרעות אכילה? אוקיי, ואז באמת דיברנו וקראתי לך, והנה אנחנו כאן היום. אז הנה עשיתי לכם טיזר שאני לא עושה, בדרך כלל אנחנו הולכים לדבר היום על הפרעות אכילה, הבאתי לכם את הכי טובה בשוק, את הכי ג'ונגלר, מה שנקרא. אז יאללה, עופרי נגר. הלו. אמרתי את זה נכון, וואי, נתקע לי הנגר בראש. עופרי נגר, את מוכנה לעזור להציל את המדינה? Oh yeah. עושים את זה. יאללה. Let's get started. Let's do it. אוקיי. תגידי, את באה מבית שעושים בו דיאטות? כן, אני באתי מבית שעושים בו דיאטות, גם אח שלי וגם אמא שלי, שניהם בתכלס היו על זה. יותר נכון, אח שלי הוא היה ספורטאי, אז כאילו הדיאטה אצלו... גם היום הוא ספורטאי? או שהזדקנו? הזדקנו, תשמעי, די, אל תגזים. אז לא. עלייך. אוקיי. לאן הלכת? גיל 26, חיים שלי אפשר מתקתק. ביפר, כן. סתם, אבל הוא מתאמן יפה. וואלה, יש לו גוף
לז'ונגלר. יש גוף, אוקיי. יש גוף, קיים, אבל כן, הוא היה ספורטאי, אז כאילו אצלו, בתכלס הוא... היה לו תזונה מאוד מאוד ספציפית, כי הוא כדורגלן. אוקיי. כאילו, אז אין מה לעשות. ולקחתי ממנו המון השעה, אז עד לרמה שאומר לי, די, הופכי, נמאס לי שאת מעתיקה ממני כל דבר שאני אוכל, ואני כאילו, אבל, אני רוצה גם. בא לי גם. כי זה היה כזה. אוקיי. וכן, גם אמא שלי הייתה כל הזמן בדיאטות. אוקיי. ואיך זה משפיע עלייך, בית של כל הזמן, זאת אומרת, העניין הוא סביב אוכל 24/7. כן. זה משפיע. מאוד משפיע. אוקיי. מאוד משפיע, כי זה גם לא... זה לא שיחה חיובית על אוכל, זה שיחה של כאילו... שלילית. בדיוק, זה שיחה של... כאילו, אני די בטוחה שהם עשו את זה בתמים, והם לא זוכרים, אין לי ספק לרגע, אני גם לא מאשימה אותם, אני יודעת שהמקום שלהם היה אך ורק כי הם רוצים משהו מכוונה טובה. בדיוק, מכוונה טובה. אבל כן, זה משפיע מאוד, זה משפיע מאוד. שיחות שליליות כמו מה? תני לנו דוגמה. כמו, אופרי לא אכלת מספיק חטיפים, זה כבר משמין. לא אכלת מספיק חטיפים, זה משמין? ובפועל, אני באמת, אני מכירה את עצמי, ברוך השם, אני ילדה, שאם תשימי לה עכשיו ירקות, או יותר נכון פירות עושה לי זה תמיד, פירות מול שוקולד, אני אלך על הפירות. כן. תמיד. כאילו, או באמת, ירקות וחטיפים, אני כנראה אלך על הירקות, כי אני מאוד אוהבת את הרענן. זה האופי שלך, או ככה לימדו אותך בבית? כי זה יותר בריא. לא, זה אופי. אני ממש, אני אוהבת את הבריא. זה טעים לי, זה טוב לי, אני גם הופכת את זה לטעים יותר, אני לא יודעת להסביר. כן. אבל כאילו, אז לא אכלתי יותר מדי חטיפים. אז כשאת כבר אוכלת, אז פתאום ההערה הזאת. בדיוק, זה בהערות הקטנות. ומה זה גורם לך, באותם רגעים, מה זה גורם לך לחשוב? כאילו, אני באמת עוצרת לחשוב, שכאילו, בסופו של דבר, אני גם הגעתי מעבר של חרם, וגם מעבר של בריונות, כאילו, בבית ספר. בבית ספר. בדיוק. אז כשאומרים לך בבית ספר, כל מיני כללות, ושאומרים לך שאת שמנה, ותתאבדי ועוד כל מיני. שבפועל את בכלל רזה, את לא ילדה מלאה. כן, נכון, חד משמעית. אוקיי. חד משמעית, בפועל אני ילדה הכי ממוצעת שיש. כאילו, לא לפה, לא לפה, אני גם מאוד אהבתי ספורט, אני הייתי כדורגלנית בכלל. וואלה, סאקר. שיקרתי? אני הייתי שנה. אופרי, לא משקרים פה בפודקאסט. טוב, סליחה. זה ילדים ונוער פה, מה? נכון, את צודקת. אתה רוצה לשאול אותם משקר? בגלל איך לא היית פה ולא יאזינו. את צודקת. לא, אבל הייתי שנה בכדורגל, והייתי, מאוד אהבתי ספורט. את מגניבה. וואלה, כן. יש לך לוק של אני מגניבה. גם עם זה, כן. עם הבגדים. כן. אבל כן, כאילו, אני מאוד מאוד אהבתי ספורט, מאוד אהבתי אוכל בריא, מאוד אהבתי את זה, וכשאני שומעת מצד אחד, שזה הסביבה, משני הסביבות העיקריות שלו, משני הסביבות העיקריות שלי, שפה אני שמנה, ופה אכלתי יותר מדי חטיפים, אני עושה אחד ועוד אחד. ואז אני עוצרת, ואני מבינה שמשהו פה לא תקין. זאת אומרת, פה את מתחילה להאמין שיש מצב, למרות שאת מסתכלת במראה אחותי, זאת אומרת, באיזה כיתה זה היה? זה היה, תכלס עוד הרבה לפני, אבל זה התחיל מכיתה ד' כבר הבנתי את הקונספט. זאת אומרת, איך ילדה מסתכלת במראה, ויודעת מה זה שמן, יודעת מה זה שמנה, יודעת להגיד על עצמה, למרות שהיא רזה, אני שמנה. וואי, זאת שאלה טובה, את יודעת, כאילו, לי התחיל, body dysmorphy, מגיל מאוד קטן, body dysmorphy זה בעצם, יצא לך לשמוע על זה? לא. מה זה בעברית? body dysmorphy, וואי, שאלה טובה, אני לא יודעת מה זה בעברית, אבל בסופו של דבר זה כאילו עיוות של הגוף. זאת אומרת, אני מסתכלת במראה, וזה עד עכשיו יש לי את זה, ואני רואה משהו שונה לחלוטין מהמציאות. אני יודעת מה זה, אני גם היה לי את זה, אני חוויתי הפרעות אכילה, תכף אנחנו גם ניכנס לעומק עם אופרי, אבל אני חוויתי הפרעות אכילה גם 5 שנים לדעתי, ואחותי הייתי רזה, מקל, והצלעות יצאו, ואני רואה במוח, ואני רואה במראה שמנה. לקח לי שנים, רק בגיל 18-19, כאילו, פתאום כזה התנקטתי מהדבר הזה, ופתאום אמרתי, וואו, רגע, אני לא שמנה בכלל, אני מאוד רזה, וראיתי, גם את יודעת, אני פותחת אלבומים, ואני אומרת, בונה, הייתי חולה, ואהבתי אני לא ראיתי את עצמי כחולה, אבל היום בדיעבד, ילדה בת 25, היום אני אומרת, בונה, הייתי חולה, וזה מגעיל רצח. אני גם רואה דוגמניות אחותי שמראות את הצלעות שלהם, וואי, זה מחליא אותי. מחליא אותי, ואשכרה יש בנות שאומרות, וואו, זה הדבר הכי יפה בעולם, ואני רוצה להיות כמוה. נכון. וזה חולה. נכון. בעיניי זה לא יפה. נכון. מישהי שיש לה רק צלעות, ואין לה קצת שומן אחותי, אותי זה מגעיל. אותי זה מגעיל. אני מסכימה איתך מאוד, וגם בסופו של דבר, אני מאוד body positive, כאילו אני מאוד אוהבת, מבחינתי כל גוף הוא מהמם, הוא מדהים,
יש לי בעיות עם גופים שהם חולים. כן. ואני מדברת לקיצון, אגב, כאילו, גוף שהוא חולה, הוא יכול להיות מאוד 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 רזה. יש לי בראש עכשיו מלא תמונות שרצות לי. זהו, גם אצלי, כי אני הייתי רגילה מאוד להסתכל על התמונות האלה ולהגיד, אימא לב. וואו, בא לי גם. יואו. נכון? איזה יפה הצלעות שלה. זה נשמע, מה זה חולני? כן. אגב, זה חולני. אבל כן, יש מצב שהרבה ילדים וילדות, לא בנים, יותר ילדות ונערות, ואפילו גם בוגרות יותר, יגידו, אני מבינה על מה היא מדברת. אבל למה אנחנו, איך גם, את יודעת, אצלך זה גם אולי קרה בגיל יותר קטן, אצלי זה באמת קרה לקראת גיל 13 אחרי בת מצווה. למה, איך פתאום מראש הוא חיובי, ראש שגם תמים, הוא לא יודע הרבה, אנחנו לא באמת עכשיו בגילאים האלה יודעים גם איך, יודעים מה זה בכלל, איך פתאום הראש שלנו, איך המוח מתעוות, מה קורה שם, את יודעת להסביר? וואי, זאת שאלה טובה, אני אגיד לך מה, אני חושבת שבגלל שבתור ילדה, כאילו, הראש הוא מאוד מאוד תמים, כמו שתיארת את זה, ותיארת את זה נכון, הראש הוא מאוד תמים, הוא לא יודע, הוא לא מבין, וברגע שהוא שומע, אגב, אני גם רוצה לשים יותר דגש על העניין הזה של הבית ספר, כי שם הייתי רוב הזמן, אוקיי. כאילו גם מבחינת הזמן האישי שלי, וזה, כאילו מאוד אהבתי את הבית ספר, אבל שם, בוא נגיד ככה, כשהסביבה העיקרית שלך שם אומרת לך שאת שמנה, את מתחילה להשוות ולראות את הגוף שלך, לעומת גוף של מישהי אחרת, ואת אומרת, רגע, אוקיי, היא יותר רזה ממני, אני שמנה. כן. אם לי אומרים שאני שמנה והיא רזה, אז זאת המטרה שלי. אני רוצה לראות כמוה. עכשיו, האם המטרה זה רק להיות רזה, יותר ממה שאני, או להיות הכי רזה? בפועל זה להיות הכי רזה. בראש שלי זה כאילו להיות כמוה. מבינה? כן. אני לא מבינה. כשהייתי ילדה אני לא הבנתי. אני לא הייתי מודעת למה שאני רוצה. בתכלס רק רציתי להיות כמו כולם, וכמו כל הבנות המקובלות והשוות. ושיפסיקו לתת לך הערות ולצחוק עלייך. בדיוק. אבל ילדה, את ידעת מה זה שמנה? את ידעת מה זה אומר? את ידעת שיש בנות שהן אנקיסטיות ומלאות, וזה באמת שמן? את ידעת להבחין? אני לא באמת ידעתי להבחין, כאילו, כי כולם נראו לי כזה אותו דבר. באמת, אפילו לא הסתכלתי על זה בתור ילדה. אני אומרת לך את האמת, אני כאילו... כן. זה אפילו לא השפיע עליי. כן. רק ברגע שהתחלתי לקבל הערות, שם התחילה להיות ההשוואה. ואני כאילו גם ככה ילדה ממוצעת, אז כאילו, הגדרתי את עצמי כמאוד שמנה. את יודעת, זה קטע, למה הרי אני רציתי להיות... לא אנורקס, אני לא יודעת אם רציתי להיות אנורקסיה, אני לא חושבת שהמילה הזאת עברה לי בראש, תכף ניגע ברגע, אבל אני הרי עברתי חיים 13 שנה, ואני, אמרתי לעצמי שאם עוד פעם, אחותי, אני הייתי באמת, כאילו, אני הגעתי מאוד מהר לאנורקסיה, כי אני הייתי מאוד רזה, אבל אמרתי לעצמי שאם אני קצת הבטן הזאת, קצת, את יודעת, הייתי עושה תמונות מחזור, באתי להגיד, לא, איך אומרים את זה? תמונות מחזור? תמונות מחזור. כן, לא פתאום... לא טעיתי. לא. תמונות מחזור בבית ספר, והייתי מכניסה את הבטן שלי. וכשבנות היו רואות אותי, אמרו לי, וואו, מה, רזית? איזה יופי. ואני כזה, כן, רזיתי, ואני מחזיקה את הבטן, ואני כזה, ואני בכלל רציתי להרזות, כי אמרתי שאם אני ארזה, אז אולי ירצו להיות חברים שלי, כמו שיש לבנות המקובלות חברות. אני בכלל הלכתי לקו אחר. בדיוק. יכול להיות שיש עוד בנות שהן כאלה גם, אם אני אשמין, אז אולי ירצו יותר להיות חברים שלי, אני לא יודעת, כל אחד זה קצת משהו אחר, אבל זה. שאם אני... כן. אני ממש מסכימה איתך, זה ממש ככה. כאילו, אני ראיתי את הבנות המקובלות, באופן תמידי זה היה, כאילו, אני לא יודעת אם זה, אני מאוד מקווה שככה זה לא עכשיו, כן, אבל... כן. הבנות המקובלות, זה הבנות, הרזות, הספורטיביות, האוכלות בריא, היפות, זה תמיד ככה. את יודעת, זה מעניין, בזמן האחרון התחלתי לדבר פה בפודקאסטים, שבנות שהן מקובלות יותר, יש להן חוסר ביטחון, כי הן לא אוהבות את עצמם, מילדים אחרים, כן. תלכי קצת לפרקים אחרים, אני אשלח לך את הקישור, תשמעי, מילדה שהייתה מקובלת וזה, וממש התחלתי ממש בפרקים האחרונים, עוד יותר לחקור לעומק את העניין הזה של המקובלים, והגענו באמת למסקנה של הודות מקובלות, הן לא אוהבות את עצמם, והן חסרות ביטחון בצורה הכי מטורפת, שיש יותר מילדות אחרות. אז אני אומרת, אם אנחנו, הבנות המוחרמות, והילדים שיש להם פחות חוסר ביטחון, ואנחנו כל כך רוצים להיות כמו המקובלים, אם היינו יודעים, ואם ילדים ידעו מהרגע הזה ואילך, שילדים שהם מקובלים, הם חסרי ביטחון יותר ממה שאתם, אז יכול להיות שהם
אז הנזק הוא יותר, את מבינה, הנזק יהיה יותר קטן. כן. כי אנחנו מדמיינים לעצמנו שהמקובלים הם הדוגמנים לצורך העניין, ואנחנו רוצים כל כך להיות כמוהם, אבל אם היינו יודעים, ואם אנחנו נדע שממש ההפך המוחלט, ואנחנו ממש לא רוצים להיות כמוהם, להפך, איפה שאנחנו זה המקום הטוב, זה המקום הבטוח, ולהפך, הם רוצים להיות אנחנו. כאילו, זה ממש הפוך. וואי, אשכרה, אני לא... זה ממש הפוך, זה ממש קורה ככה, אז יכול להיות שבכלל לא, המצב הזה לא היה קורה. וואו. מבינה מה אני אומרת? כן, אני די בשוק. כן, את בשוק? אני לא ידעתי שזה, כאילו, תשמעי, אני אפתח פה גם משהו אישי שגם בהמשך... נרחיב עליו, כן. נרחיב עליו, אבל הבת זוג שלי, שזה נורא נורא משעשע, הבת זוג שלי, היא בעצמה הייתה מאלה שעושות את החרם. אוקיי. ואני הייתי מאלה שחוות את החרם. זה מעניין. זה מאוד מעניין, אני יצא לנו לדבר על זה אתמול. אתמול? אתמול! מה? אתמול! שנייה לפני, מה קשור? אני לא יודעת איך זה נפל, כנראה מאלוהים מה וואו, שנקרא. והיום, איזה קטע, זה ממש צירוף מקרים, אוקיי. מטורף. והיא רצתה יותר לפרט על זה. אני מקווה שהיא רצתה יותר לפרט על זה, ואני לא פותחת פה משהו אישי שלה, אבל כאילו, כמובן, מקסימום אני אגיד לך וזה. כן. אבל כאילו, היא באמת... תשמעי, כאילו, בתכלס מהבחינה שלה, היא מאוד מאוד רצתה להראות את זה שהמקום שלה הוא כאילו המקום הפגיע, היא באמת לא עשתה את זה מכוונות רעות. נכון, אוקיי, תמשיכי. כאילו, יותר מכוונות של, כאילו, היה לה רע, היה לה קשה מאוד. זה הכי ממקום של תראו אותי, אני צריכה עזרה. כן, אז אני תמיד גם מדברת המון על הילדים המחרימים, שכאילו הם... זה קטע, יצא לי לדבר עם הרבה ילדים מחרימים, ורציתי גם להביא, והיה פה באמת אחד שהתארח, אבל יצא לי לדבר עם הרבה מעוניינים שלא רצו לבוא להצטלם, והם אמרו לי, מה, אנחנו לא ידענו שהם מחרימים. אני לא ידעתי שזה מה שאני עשיתי, אני עשיתי את זה, כי זה היה נראה לי בנורמה. ראיתי שאני מצחיק, אז רציתי, את יודעת, רציתי להיות בפוקוס, אבל רק היום אני מבין שאני גדול, מה זה באמת, את יודעת, גם יש הרבה בדיעבד שאומרים לי, אני החרמתי, ואני לא ידעתי שעשיתי את זה. זאת אומרת, הם באמת לא מודעים לזה. הם לא יודעים שהם עושים את זה בכוונה רע, ואז שהם גדלים, הם אומרים, וואו, בונה, אני החרמתי, אני גרמתי למישהו אולי להתאבד, אני גרמתי למישהו אולי מחשבות אובדניות, אני גרמתי למישהו, כאילו, והם באמת עושים את זה, כי הם רוצים להיות, שיהיו להם חברים. ואני שמחה, אני הבנתי שבעקבות הסרטונים שלי, אנשים יודעים, הרבה חרמות הופסקו, והרבה ילדים שרצו להחרים כבר לא מחרימים, ובאמת קרה עם זה הרבה, אבל אשכרה ילדים שמחרימים, הם לא מבינים מה הם עושים לא בסדר. כן, זה באמת, זה נראה להם... הכי בתמים, כן. זה באמת הם לא יודעים. שזה אבסורד. כן, זה הזוי, כי אני לקח לי המון שנים, וואי, גם דיברנו על זה אתמול, זה מאוד מצחיק, שדיברנו על זה אתמול, וכאילו היום אנחנו נשבות. אבל כן, יצא לנו לדבר על זה אתמול, אני והבת זוג שלי, שכאילו, לקח לי המון שנים, באמת לסלוח, לא בשבילם, בשבילי. בשבילך, ברור. בשבילי, כאילו, שהם באמת, ולנסות להיכנס לראש שלהם, ולנסות להבין, וואלה, הם היו ילדים. מי אני שאשפוט אותם. כן. הם באמת לא ידעו. אין לי ספק שהיום... גם להם אין כלים. יותר מלילדים המוחרמים, זאת הילדים שמחרימים, זה לרוב ילדים שלא מקבלים אהבה בבית, שרע להם. וילדים המוחרמים, כמובן, לא מצדיקה, עברתי את זה 13 שנה, והתעללו בי והרביצו לי, ועברתי דברים קשים מאוד, אבל על הילדים המוחרמים הם כן מקבלים אהבה, וכן יש להם משפחה, וכן יש להם הורים שיכולים אולי מבחינה כלכלית לשלם להם על ליוויים ולתת להם כלים, וילדים, בואו נעשה, אני רגע אלך לסטיגמטיות, אבל הילדים המוחרמים, כאילו הילדים העשירים, והילדים המחרימים האלה, הילדים העניים. מבינה? כי אני שמעתי הרבה ילדים אחרים שהרביצו להם בבית, ובגלל זה גם הם הרביצו בבית ספר לילדים אחרים, וילדים שלא אהבו אותם, וילדים כאילו שעברו דברים מאוד מאוד קשים, ואז הם השליחו את זה בבית ספר, את יודעת, אני לא מקבל עזרה בבית, אני לא מקבל כלים, אני אשליח את זה, אני אשליח את הדפוס הזה לילדים אחרים, אז זה באמת, אם נחלק את זה רגע, זה באמת הקבוצות. הילדים הרעים שרע להם, מול הילדים הטובים, שלא באמת רע להם בחיים, אבל רוצים לעשות להם רע, כדי שגם להם יהיה רע. חד משמעית. זה ממש זה. תגידי, איפה באמת הבעיות שלך עם האוכל מתחילות להסתבך, עם דמוי גוף, עם הדימוי עצמי? בתכלס מכיתה ד'. מכיתה ד' זה כבר התחיל כאילו להשתנות מאוד. מתי את מתחילה להיות מודעת לזה? ב100%? כן. כאילו שיש לי הפרעת אכילה כזה? כן, כן, כי יש כמה שנים שאת כנראה לא מודעת, אני גם לא הייתי מודעת. כמה שנים טובות. זה למה אני כאילו ב100%, את אומרת? ב100%, אפשר להיות 90%, אני לא יודעת, אבל כזה. אוקיי. 80% אני נשארת באזור כיתה ז'-ח'. ז'-ח', אוקיי. כן? כן, בחטיבה אני חושבת שזה מתחיל. כן, בתכלס בכיתה י' הבנתי ב100% שיש לי הפרעת אכילה. אוקיי.
שם זה התחיל. מה ההבדל, אני לא יודעת אם זה ההבדל או הקשר, בוא נראה. מה ההבדל בין אנורקסיה להפרעת אכילה? ההפרעת אכילה זה מה שגורם לאנורקסיה, או ש... זהו, אנורקסיה יש כל מיני, אוקיי, זה קצת מורכב, אוקיי? בעיקרון הפרעת אכילה זה פשוטו כמשמעו, הפרעה באכילה. אוקיי, הפרעת אכילה זה יכול להיות, כאילו, זה לא קשור לנראות של הבן אדם. הבן אדם יכול להיות, כאילו, whatever he wants. כן. כאילו כזה, כאילו זה לא משנה. מה שהוא רוצה להיות. בדיוק. כן, נכון, מה שהוא רוצה להיות. עופרי, מזכיר לך ילדים ונוער זה כאן. את צודקת. אז אם את אומרת באנגלית, תפרשי מה את אומרת. נכון, נכון. אז בעיקרון, כאילו, את יכולה, זה לא כל כך משנה איך את נראית, את יכולה להיות יותר מלאה, יותר רזה, זה לא אישו. פשוט, יש לך קושי באכילה. יש לך קושי באכילה מסוים. קושי מסוים באכילה. אוקיי. אבל למלא אנשים יש אחד בררני ואחד בולמית, ואחת יש לה אכילה רגשית, אבל הפרעת אכילה זה כאילו... זה דבר רע, כביכול. הפרעת אכילה, כן, זה לא דבר חיובי. שמתקדים את זה ככה. זה נכון. הפרעת אכילה זה לא דבר חיובי. צר לי להגיד שלהרבה מאוד מהאוכלוסייה יש הפרעת אכילה בלי שהם מודעים. כי הרבה מאוד מהפרסומות ומהדברים שמושתתים אצלנו בתרבות, זה דיאטות והפרעת אכילה. נכון, נכון. אז פשוט אין ברירה אלא. כי אם... אוקיי, אני אסביר רגע מה זה הפרעת אכילה, כדי שתביני מה אני מסבירה פה. הפרעת אכילה בסופו של דבר זה... יש לי קושי לאכול את כל המאכלים בצורה שהיא נורמטיבית, ללא רגשות אשם. אוקיי, עכשיו זה יכול להיות, אם נגיד עכשיו, אגב, זה טיפה מורכב העניין של הפרעת אכילה, זה טוב שהעלית את זה. כן, לא, כי אני אומרת, בררנות, זה בררנות כמעט לכולם, יש, אני עד גיל מאוד מאוחר היה לי, אז מה, זה נחשב כהפרעת אכילה? כי זה אני... לא, בררנות אני לא חושבת שמדובר נכון, זה לא הפרעת אכילה. כי את פשוט לא רוצה, כאילו זה לא בגלל זה. כן, את לא אוהבת, זה לא... בדיוק. הפרעת אכילה יותר נובע מעניין של כאילו דימוי גוף ופיצוי רגשי. להרעיב את עצמי גם? זה להרעיב את עצמי, וזה הרצון לאכול מעבר. בדיוק. זה יותר העניין, אני אגיד לך בעיקר מה הפרעת אכילה נובעת, בעיקר חוסר בשליטה. אוקיי? אנחנו כילדים שחוו הפרעת אכילה, הרגישו חוסר שליטה. אז אוקיי, אז אני הרגשתי הרעבות. אני לא היה לי חוסר שליטה, אז אני בצד השני. לא, עוד הרבה לפני. עוד הרבה לפני? אוקיי. כל הילדים שעברו חרמות, אלימות, חוסר שליטה איפשהו בחיים שלהם. אוקיי. על מה את יכולה לשלוט בעצמך? על האוכל. את יכולה לשלוט בזה ב100%. וברגע שאת יכולה לשלוט בזה ב100%, את הולכת או להריף את עצמך, או לאכול עד המוות. כן, הבנתי. לא אכפת לך. כן. לא אכפת לך. את שולטת. נראה אתכם אומרים משהו, אני מחליטה. כן. זה הפרעת אכילה. זה לאכול פשוט בצורה שלא קשובה לגוף. אם זה להיות רעבה מדי, או אם זה לסבוע מעבר. כן, אני חושבת, כאילו זה מוזר, מה זה מוזר? אני פשוט לא יודעת מה זה, אבל אכילה רגשית, כאילו איך אפשר לאכול מעבר לאכול? כאילו אם אתה לא רעב, אתה אוכל, איך זה קורה? איך? איך אפשר? סבתי, איך אפשר לאכול מעבר? זה לרוב, כשיש פיצוי רגשי, וזה קרה לי אגב, אני הייתי מאוד לקיצון. הייתי כאילו... מהקיצון לקיצון. מהקיצון לקיצון. כן. אני שקלתי 38, ועברתי למשקל של 70, ואז עברתי ל-50, ואז עברתי ל-70. כן. כאילו, תקשיבי, היה לי מעברים מאוד חדים. כן. היה לי מעברים מאוד חדים. בסופו של דבר, עניין של אכילה רגשית, זה משהו שהוא, בוא נגיד ככה, אם יש לי המון רגש, אז זה יכול לבוא בשני גורמים, או שאני לא מצליחה לאכול, ואז אני כאילו לא, הרגש חוסם, כן. אני לא רעבה. משמע מה שלך היה, זה סוג של הפרעת אכילה, אבל גם אכילה רגשית. כן, כי אני הרעבתי את עצמי. אכילה רגשית. איך אכילה רגשית? אני לא... זה אכילה רגשית. הרעבה זה אכילה רגשית? כן. באמת? כן. איזה מוזר. זה ממש מוזר, אבל כשאני הייתי של דיאטנית, שהיא מתמחה בהפרעות אכילה, מה, אני ימים הייתי, לא אוכלת, אחותי, הייתי זורקת את הסנדוויצ'ים, לא אוכלת, אחותי, לא אוכלת. נכון. הייתי בתת משקל, הייתי ככה מאשפוז. נכון, חד משמעית. איזה קטע. למה עשית את זה? כי רציתי להיות רזה. נכון, מה הרגשת? עצב? בדיוק. הבנתי! וואו! איזה שאלה טובה, רספקט. אני לא ידעתי. זהו. אנשים לא יודעים שזה, להרעיב את עצמי זה גם אכילה רגשית, כי אכילה רגשית אומרים, אם אני עכשיו עצוב, אז אני, כאילו, לא לכולם יש אכילה רגשית, אבל אלה שבאמת מונעים מרגש. זה מאוד מאוד מונע מרגש, כי בסופו של דבר, אגב, גם אם אני, הרי בסופו של דבר, את רעבה. את רעבה, הגוף שלך אומר לך, אני רעב, ואת אומרת לו, אתה לא רעב, אתה לא רעב, אתה לא רעב, אתה נראה לא טוב, אתה חייב להרזות, את מציפה את עצמך ברגשות, את מציפה את עצמך בתחושות לא נעימות. זה יפה.
מה שנקרא, סבת. כן, סבת, בדיוק. סבת, ואת ממשיכה לחייך. נכון. את מבינה? זה הזוי, אבל כן. איזה אז קטע. אכילה רגשית זה לפה ולפה, זה לקיצון. זה או לאכול מעבר ליכולות, או להגיע למצב שאת כאילו לא מצליחה לאכול מרוב הרגש שחוסם אותך. הבנתי, אז בעצם האנורקסיה זאת התוצאה? אנורקסיה זה בעצם סוג של תוצר לוואי, אבל גם באנורקסיה, לפי מה שאני הבנתי, אני מקווה שאני לא מטעה פה, גם באנורקסיה לא בהכרח זה לא קשור לנראות, כי אנורקסיה זה מאוד בראש. נכון, זה רק בראש. כן, כן, אנורקסיה זה מאוד כאילו, המטרה שלי זה להיות הכי רזה. אני חושבת שזה כבר המוח ששולט בנו, וזה כבר לא, אנחנו לא מצליחים. וואו, חד משמעית. זאת אומרת, אני כאילו שואלת את עצמי, המלחמה פה היא קורית בין הלב למוח, בין המוח ללב, בין המוח לגוף, מי שולט על מי פה? מול מי קורית המלחמה? וואו, אני חושבת שהמוח, כמו שתיארת את זה, המוח מנהל אותנו, כי המוח, בתור אחת שעברה את ההפרעת אכילה, כאילו, את עברת את זה, את יודעת, כאילו, כמה חדורת מטרה היית, את פשוט לא ראית בעיניים. לא. אין לי ספק, כאילו, הרגשת דברים, אבל הזזת. כן. את רעבה? את לא רעבה. זה נשמע מצחיק, אבל זה זה. זה ככה, זה כאילו, בא לך את זה, לא בא לי את זה. זה ממש מלחמות עצמיות, כי הראש כל הזמן, את כאילו מכווינה ואת יודעת, באיזשהו שלב, כבר לא נהייתי רעבה. כן. אתה כבר לא יודע מה זה להיות רעב, גם אם אתה אוכל משהו, אתה מפחד להשמין מהדבר הזה. ואני, היו לי תקופות, אחותי, שהייתי אוכלת, את לא יכולה להחזיק מעמד בלי לאכול, והייתי משמינה כפול, ואמרתי, וואו, רגע, מה זאת אומרת? ואז למדתי טוב, זה כבר שכבר החלמתי, והתחלתי להחלים מהדבר הזה, אוקיי, לאט לאט אני אוכל באיזון, ואז אני כבר לא אשמין, כי את כבר מגיעה לאיזון שלך. כאילו, אין פה יותר מדי לאן להשמין. אבל את יודעת, גם קראו לי לפני איזה 2-3, שהיה לי תקופה שכשלא, לא כי הרעבתי את עצמי, לא, יש לי תקופות שאני רעבה יותר, אוכלת יותר, רעבה פחות, ראיתי כשאני אוכלת פחות, אני משמינה. לא בקטע עכשיו להריב את עצמי, לא, הכל טוב, יש לי עסק, חיים שלי טובים, אבל שמתי לב גם משהו, אני חושבת שזה אפילו משהו בריאותי, משהו שאני לא זוכרת מה הרופא אמר לי על זה, אבל יכול להיות שככה הגוף שלי מתנהל, אבל כשאני אוכלת פחות אני משמינה. אם אני אוכלת יותר אני לא משמינה, אחותי. גם אם אני עוברת את הגירעון הקלורי, אני לא משמינה. היה לי איזו תקופה לפני איזה שנה רציתי ממש קוביות בבטן, ורציתי ממש להיות בריאה, הייתי שותה הרבה שתייה מתוקה, ואוכלת הרבה ג'אנק פוד, ורציתי להתנקות מזה, כי ראיתי שאני באמת, אני לא עכשיו עליתי במשקל, אבל הייתה לי פתאום בטן, ופתאום ראיתי משהו שאני לא אוהבת כל כך במראה, מאוד אהבתי את עצמי, כן? זה לא קשור לאהבה עצמית. פשוט ראיתי משהו שאני לא אוהבת במראה, ורציתי יותר להתחזק, גם שלי יותר קל מבחינת כושר וספורט, וכמובן אני כבר לא שותה כבר שנה ומשהו שתהיה מתוקה, אולי רק בזמן האחרון, מדי פעם אני מאפשרת לעצמי אולי פעם בשבוע, כי ראיתי שפתאום בא לי לשתות קולה, אז אמרתי, לא, אני לא אחסיר מעצמי, כי אז אני ארצה כפול. לא, אני אשתה פעם בשבוע. עשיתי עם עצמי הסכם, החזקתי 1.5 שנה, יופי, אבל עכשיו בא לי לשתות עוד פעם. אז פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, אני מאפשרת לעצמי, כי אני נורא במשמעת. זאת אומרת, אם אני יכולה להגיד לך שבהתחלה, כשהתחלתי עם תזונאי, והתחלתי עם תפריד, והתחלתי עם הדבר הזה, לא אכלתי ממתקים בכלל. ואז כשהיה לידי, אכלתי בטירוף, ואמרתי, לא, רגע, אל תחסירי מעצמך, תאפשרי לעצמך באיזונים, תאפשרי לעצמך כמה שזה, אבל לא עכשיו לאכול כל יום מהבוקר עד הערב. ובאמת ראיתי שאם אני לא אוכלת, באמת שמתי לב לזה בתקופה, שאני לא אוכלת הרבה, לא בקטע של כזה, פשוט לא רעבה, אני יותר משמינה מאשר אם אני אוכלת רגיל והרבה. אשכרה, זה קטע, כן. אני לא יודעת מה הרופא אמר לי על זה. הוא אמר לי איזה משהו, כאילו זה משהו רפואי אצלך? לא יודעת אם זה משהו רפואי, אולי גנטיקה, לא יודעת, משהו מוזר. כאילו לפי מה שאני יודעת, לא יודעת, זה מוזר לי. את כאילו מעלה במשקל ממש אם אני לא אוכלת הרבה. אוקיי, אחרי שאת לא אוכלת הרבה? כן. אז זה הגיוני. אבל לא בקטע שאני רוצה להרזות, אני פשוט לא אוכלת, אני לא רעבה, לא בן אדם. יש לי תקופות שאני רעבה ואני אוכלת 5 ארוחות ביום, אחותי, ויש לי גם תקופות שאני לא בן אדם כזה שאוכל בחיים. אבל אם יש לי תקופות שאני יכולה עכשיו 5, פתאום יש לי תקופות שאני 5 ארוחות ביום. סבבה לי, אז אני אוכלת. אבל פתאום יש תקופות שאני לא אוכלת ואני יותר משמינה בהן. זה קטע. כן, אני אגיד לך גם למה. למה? בעיקרון, לפעמים יש מצב שכשאת לא אוכלת, כשאת לא מרגישה את הרעב, יכול להיות שזה משהו רגשי. זה ממש יכול להיות. תשמעי, אני מאמנת גוף ונפש, כי אני... כן. בואי נדבר עכשיו תכלס, אין דבר כזה מאמנת גוף ונפש. אני פשוט מאמנת גם את הגוף וגם את הנפש, וחיברתי את זה. לא, אבל זה תמיד אומרים גוף ונפש, זה ביחד. אני יכולה להגיד לך שאם אני חולה, משהו פנימי, צריך לעבוד עליו. בדיוק, וזה למה אני אומרת לך, שזה שאת לא מרגישה את הרעב, יכול להיות שאת לא רעבה. יכול להיות שאת בסטרס.
יכול להיות שאת חווה איזשהו רגש, טלטלה רגשית, איזשהו טריגר, whatever, זה יכול להיות כל כך הרבה גורמים. כן. מבינה? זה לא בהכרח. לא, נכון, אבל... יכול להיות. ואז אחרי כן. זה, שהסטרס והתחושת עצב או תסכול, או whatever שיש עלייך מתנקה, יש פה חוסר. נכון. לא, זה היה לפני שנה, אני כבר לא שמה לב, אני כבר לא נשקלת, כבר לא אכפת לי, לא מעניין אותי, לפני זה שנתיים שנכנסתי לאמוק בדבר הזה, שרציתי קצת לחזור לעצמי מבחינת זה פתאום שמתי לב שכשאני לא אוכלת, אני משמינה, אני אומרת, על המשקל, מה? רגע, אבל לא אכלתי הרבה יותר מדי, אז איך פתאום אני עולה במשקל? זה היה לי כזה, איזה דיסוננס. תגידי, ההפרעות גרמו לך לפגיעה עצמית, לניסיונות התאבדות, למחשבות אובדניות, לדיכאון, אני מניחה שאת יודעת, לא הפרעות אכילה, ויאללה, החיים שלי טובים. אני מניחה שזה גורם לאיזושהי טלטלה רגשית. כן, חד משמעית. כן, היו ניסיונות אובדניים, וכן, גם פגעתי בעצמי פיזית, כאילו, ממש, זה היה בעיקר מתסכול. כאילו, הרגשתי שאף אחד לא מבין אותי. אז אני היחידה שמבינה את עצמי הרי. אמא שלך ידעה מה קורה איתך? אמא שלי ידעה, היה לה מאוד מאוד קשה. את חושבת שאת יודעת, בוא רגע נסכם את זה, שהם גם רגע יבינו, כמה שנים את חווה את כל הדבר הזה, מכיתה ד' עד איזה גיל? בתכלס, עד גיל 21. 21? זה היה הרגע שבא, כן. בת כמה את? 22. 22. זאת אומרת, אני עברתי 13 שנה חרם, את עברת 13 שנה. כן, אני אוהבת נורא לסכום דברים בשנים, ואז זה מראה לי את הבן אדם, אבל תשמעי, זה 13 שנה של הפרעות אכילה, גם היית אנורקסיה? הייתי הופכינו אותך גם באנורקסיה באיזשהו שלב, אוקיי, אז היית גם אנורקסיה, ודיכאון, ופגיעה עצמית. זאת אומרת, איך מגיעים בכלל למצב שאת פוגעת בעצמך? זאת אומרת, מה זה פוגעת בעצמך? מה זה אומר? יש כל כך הרבה דוגמאות. מה זה אומר? אני יכולה להגיד את זה פה? כן, כן, כן. אוקיי, סבבה, סגור. אין לי מושג. אז בעיקרון, כן, היו חתכים, היו ממש פגיעות עצמיות, כאילו, בקטע של לא אהבתי את מה שאני רואה במראה, ממש ברמת אפילו סנתי, ממש תיאבתי, אמרתי לעצמי, איך אפשר לאהוב את זה בכלל? כן. מה יש לאהוב פה? מגיע לי לסבול. מגיע לי למות, מגיע לי לא להיות פה. בדיוק. אנשים אמרו שמגיע לי מגיל קטן. כן. אני אלכת נגדם? ממש לא. כן. הם צודקים. הם צודקים, כן. אני שמנה, אני מכוערת, הגוף שלי לא יפה, יש לי אופי חרא, סליחה על המילה, אבל כאילו... כזה. כן. תגידי, אבל כשאת פוגעת בעצמך ואת חותכת את עצמך באותו רגע, את לא מרגישה כעס שפגעת בעצמך עכשיו? לא, אני מרגישה שמגיע לי. הרגשתי באותה תקופה שממש מגיע לי, כאילו, בעיקר תחושה של כאילו, תראי מה עשית. כן. מגיע לך. כן. בגלל שאת כל כך שמנה, את חובה את זה. ואמא שלך, לא יודעת, לא הלכת עם קצר בקיץ? לא הייתי הולכת עם קצר. כאילו רק ארוך על הבגדים שלך. רק ארוך. עכשיו, אני לא רואה על הידיים שלך חתכים. לא. אז בואי ספרי לנו מה הסוד שלך. אוקיי, מה הסוד? מה הסוד? יש אמא שלי, כשסיפרתי לה שאני פוגעת בעצמי, אז... את סיפרת לה? אני סיפרתי לה. אוקיי. יותר נכון, הפסיכולוגית סיפרה לה, ואז... הפסיכולוגים האלה. האמת שיש פה איזשהו קאץ', אוקיי? יש פה כמה שסיפרו לה, אני סיפרתי לה אחר כך בדיעבד. אני אסביר לך מה היה. כן. זה חברה שלי, היא פשוט... גם היום היא חברה? גם היום היא חברה. וואלה! כן. גם היום היא חברה. understand you. אז, כי אנחנו כבר טיפה לא בקשר, אבל כאילו בסך הכל, אם אני היא תשמע את הפודקאסט. תשלחי לה? יש מצב, היא תשמע את הפודקאסט. תשלחי לה את הפודקאסט. אז היא ממש, כאילו, אמרתי לה, תקשיבי, את נודרת נדר, שאת לא מספרת את זה לאמא שלי, ושיתפתי אותה, שאני פוגעת בעצמי פיזית. את זוכרת באיזה גיל זה שהתחלת לחתוך את עצמך? בכיתה... ת' י'? באזור י', כן. י', אוקיי, בתיכון, אוקיי. אמרתי לה, את נודרת שאת לא משתפת את זה, ואת לא מספרת לה את זה, כי אחרת אני מנתקת איתך קשר, היא הלכה באותו יום. בלי בושה. גדול. לרב, התר את הנדר. אשכרה, הלכה לרב, כאילו לקחה את זה ברצינות. לקחה את זה ברצינות, נדרתי. יואו, מה אני עושה? אני הולכת לרב. איזה קטע. כן, היא התר את הנדר, והיא התייעצה ממש עם אמא שלה, אני לא יודעת מה לעשות, כאילו, היא פוגעת בעצמה, אני מפחדת, ואמרו לה, תקשיבי, ספרי לאמא שלה. היא חיגה לאמא שלי, היא סיפרה,
אחר כך גם הפסיכולוגית סיפרה, כאילו היה פה איזשהו עליהום על אמא רגע, שלי, ואמא כולו שלך סיפרו לה. באותו יום לא הלכה ואמרה לך, מה את עושה? את יודעת, כל אימא נורמלית, היא גם אימא די משוגעת בקטע טוב, לא בא לך ואומרת, תתעוררי, מה את עושה לעצמך, תתעשתי על עצמך, כאילו, את יודעת, מדאגה ונבלות, מאיזושהי נבלות, היא לא באה ודיברה איתך? באותו יום? היא באה ודיברה איתי באותו יום, היא עשה את זה, אבל בצורה שהיא מאוד, מאוד עדינה. ואני אוהבת את זה. אוקיי. אני אוהבת את זה, זאת אומרת... לא חשדת, שלא תחשדי. שאני לא חושבת, בדיוק. כי כאילו, כן, כשנכנסתי לבית, היא, את יודעת, הייתה לה את ההתפרצות הראשונה של כאילו, אני לא מאמינה שהבת שלי פוגעת בעצמה. כאילו, הדבר הטהור הזה שאני יצרתי פוגע בעצמו. אבל אחר כך... בא לי לאכול אותך. כפר עלייך. בחיי, כן. וכאילו, אחר כך ישבנו ממש בחדר שלי על המיטה וזה, והיא אמרה לי, מה קרה? את רוצה לשתף אותי? וסיפרתי לה. כשהיא שאלה, סיפרתי, אבל היה לי מאוד קשה. היה לי מאוד קשה לשתף. אז זה קרה, אז כמה שנים היא התמודדה עם זה? עם כל העניין של הפגיעות. כן. בערך חצי שנה או כמעט שנה, משהו כזה. כמעט שנה, וזה לא שנה. נבלת פתאום שהיא ידעה? פתאום זה לא סוד? מאוד פחדתי, כי אמרתי לעצמי, וואו, כאילו זה היה סוד שלי עם עצמי. אני לא יודעת איך היא גילתה את זה. אני עד לפני שנתיים לא ידעתי בכלל שחברה שלי סיפרה לה. איזה קטע, יכול שהיא כבר שכחה את זה, היא המשיכה בחיים שלה. לא, האמת שהיא זכרה את זה, היא זכרה את זה, היא אמרה לי, אני ממש פחדתי שתנתקי איתי קשר, ואני כאילו, אני אוהבת אותך, איזה מלכה שסיפרת. כאילו, אבל את יודעת, זה טוב שאנחנו מעלים את זה, כי את יודעת, יש כל כך הרבה ילדים שרושמים לי באינסטגרם עד היום, חבר שלי עובר ככה וככה, אני לא יודע, ואני כזה, תספר להורים שלו, כאילו, לא, אבל הוא לא הסכים לדבר איתי, תספר להורים שלו, תציל אותו, אחר כך, כאילו, הם נורא, בקטע לא מודע, נורא אגואיסטים לעצמם, לא ידבר איתי, בסדר, אבל אם הוא מחר יתאבד, או אם יקרה לו משהו, אז מה זה משנה? תספר, אחר כך תתמודד עם ההשלכות, העיקר תציל אותו. בדיוק. לא רק התאבדויות, הרבה דברים אחרים, אבל העיקר תצילו אותם, זה חברים שלכם. כאילו, אז הוא לא ירצה לדבר איתך, בסדר, קצת מוצ'י, והוא ידבר איתך אחר כך, כאילו, תציל אותו. זה נכון, האמת שהם פשוט רואים את זה כמאוד שחור ולבן, כאילו, מבחינתם, הוא לא ידבר איתי, והוא לא ידבר איתי. כן. מחק הבן אדם, אני עשיתי מעשה אסור, אני סיפרתי משהו שהוא ביקש שאני לא אספר, זה לא משנה מה הקוביץ שלו. אז אני יכולה מאוד להבין את מה שאת אומרת, ובתור אחת בעצם חברה שלה הלכה וסיפרה, אז... את מודעה לה על זה עד היום? אני מודעה לה על זה עד היום, היא הצילה אותי בצורה חד משמעית, היא הצילה אותי. מה את חושבת היה קוראים לי לא היית מספרת לאמא שלך? לאיזה מצב היינו מגיעים? לא הייתי פה עכשיו, לא הייתי יושבת איתך עכשיו, ואני אומרת את זה בשיא הכנות, באמת. עכשיו את חייבת לשלוח לה את הפודקאסט. טוב, אני חייבת לשלוח את הפודקאסט. עכשיו את חייבת לשלוח לה. ותגידי רגע, אמרתי שאני לשאול, רציתי לשאול משהו, טוב, בטח זה יחזור אליי. תגידי, אוקיי, את מתחילה את הצבא, אנחנו עדיין בלופ הזה של ההפרעות אכילה, או שאנחנו יצאנו מזה? כן. חשבתי שיצאתי מזה. חשבנו שיצאנו מזה. חשבתי שיצאתי מזה בפועל, כולם אכלו אוכל, ברוך השם, משתבח, לא מעט, ויפה, משהו איכות. כן? לא תגידי, יעני, צ'חנוני, פשטידות, פסטות. איפה היית בצבא? את רוצה לגעת לנו את הסוד? אני משטרה כחולה, עזבי, זה על רמה. משטרה כחולה, אוקיי, רגע. איך בכלל את מגיעה למצב שמגייסים אותך? לא הבנתי. לא מגייסים בימינו יותר? את צודקת. אני שכנעתי אותם שאני באמת, באמת במצב אחר. רגע, עופרי נהגר, שכנעה את הצבא, המקום הכי, כאילו, הכי קיר? אני שכנעתי. מה, דיברת איתם במיילים? דיברת איתם פיזית? איך משכנעים? כמובן הלכתי לקב"נית, כי אין מה לעשות, זה משהו שכאילו חייב ללכת. הם כאילו לא מקבלים את הדברים הכי קטנים, אז כאילו זה נורא... את צודקת. אני נורא בהם. ועוד איפה שמו אותי, איפה שהם מקבלים כל השיחות משטרה כחולה, תכף אנחנו ניגע בזה, שזה בכלל הזיה. כאילו, את גם ניסית להתאבד, גם פגעת בעצמך, גם היית אנורקסיה, גם הפרעות אכילה. כאילו, איך קיבלו אותך בכלל למשטרה? עזבי, קיבלו אותך לצבא, אבל משטרה כחולה? תגידי, מה עבר שם על מי שקיבלה אותך? אלי הושג. זה חתיכת סיכון. זה חתיכת סיכון, היא לקחה סיכון, הם גם... זה היה סיכון רציני. בכלל הצבא לקח עליך סיכון, כי אם היית מתאבדת בצבא, זה תביעות של לשמור. נכון. הם לא היו יוצאים מזה. חד משמעית, אבל אני מצד שני גם מודה להם, כי הכמות האנשים שאני עזרתי להם בשיחות איכשהו, אני לא יודעת, כנראה זה מאלוהים מה שנקרא, אני הייתי מוקדנית לאיזו תקופה, אני הייתי לשיחות 100, ואז עברתי לעמדת שיגור, שבעצם כל השיחות 100 של המוקדניות שפותחות, הן מקבלות את האירועים ומעבירות לשוטרים. לא יודעת איך, כאילו כל השיחות התאבדות נפלו עליי. וממש, כאילו... משמיים עולה משמיים, מה שנקרא, כן, אבל...
זה היה לי כיף, הרגשתי שאני ממש עוזרת להם. עזבי רגע עם הכיף, זה לא גרם לך לטריגרים, כי המצב עדיין רגיש, טרי. זה לא עשה לך, זה לא פחדת מזה? פחדתי. פתאום אני אשמע, ואולי זה יחזיר אותי, וגם אני ארצה. פחדתי, אבל מה עשיתי? אני ביקשתי גם אישור, ביקשתי אישור לעשות את זה, אני אמרתי להם, אני יכולה לשתף את הסיפור שלי בשיחת 100? כאילו, אני לא יודעת אם זה מוזר ששוטרת, פתאום אומרת, כן, גם אני פגעתי בעצמי, וגם אני לקחתי כדורים נגד דיכאון, וגם אני עשיתי זה, ואני אמרתי לעצמי, אני עושה את זה, לא אכפת לי מהשריון, שיעיפו אותי, אין לי בעיה. אני עושה את זה כי אני יודעת שאני הולכת לעזור לבן אדם ברגע שאני משתפת אותו במשהו שאני חוויתי. אני חושבת שבכלל שאת באה בכלל ממקום של סמכות, ויותר ויותר משוטרת, שאת באה ואת מספרת את הסיפור האישי שלך, אז זה עוד יותר יכול לעזור. כן. וכמה הצלחת להציל? וואי, האמת שאני חושבת שהצלחתי להציל את כולם, לפי מה שאני יודעת, כן, כמובן אין מעקב, כאילו, אין לי את המעקב אחריהם, אבל זה מאוד סיפק אותי. זה מאוד היה לי כיף. כאילו, לראות את השינוי מחשבה תוך כדי השיחה, שהם פתאום, את שומעת כבר את הגלגלים. כן. כאילו, זה היה כיף. תגידי, במשך 13 שנה את חווה הפרעות אכילה. מה הבעיה רגע? עכשיו אני אומרת מה הבעיה, כן? זה ברור שזה לא כזה דבר קל, אבל מה הבעיה? למה היה לך כל כך קשה להשתלט על היצר הרע הזה? למה כל פעם מחדש, במשך 13 שנה, זה חוזר לך? למה את לא יוצאת מהלופ הזה? מה כל כך קשה לצאת מהלופ? וואי, זאת שאלה טובה. אני חושבת שבעיקר מה שהיה לי קשה מאוד לצאת מהלופ נטו מהסיבה שהרגשתי כאילו אני לא מוכלת לעבר שלי. זה נשמע כאילו אנשים כזה, בסדר, נו, עבר. אבל כן. כאילו... יש בזה משהו יותר עמוק מזה? חד משמעית. אני לא סלחתי להם, לא סלחתי למה שהם עשו עד גיל מאוד מאוד מאוחר. גם אולי לא סלחת לעצמך על מה שעשית לך? האמת שלעצמי זה לא הפריע. לי זה לא הפריע מה עשיתי. מה זאת אומרת? אבל פגעת בעצמך, חתכתי את עצמך אחותי. נכון. את הדבר היפה הזה שיושב פה מולי. פגעת בעצמך, שנאת את עצמך, עשית השוואות, לא רצית לחיות. מה איתך? לא הבנתי מה את... לא, לקח לי גם זמן לסלוח לעצמי. באיזה לוז'. לא, לקח לי גם זמן, את צודקת. אז גם את, אוקיי. לקח לי גם זמן לסלוח לעצמי, אבל מה שישב לי בעיקר, כי אני עשיתי טיפול עם עצמי, אבל ישב לי בעיקר לסלוח להם. כאילו, אני כל הזמן האשמתי אותם, כל הזמן הלכתי למקום המתקרבן. כן, הקורבן. בדיוק. אז זה מה שמנע ממני. ותגידי, מה צריך לעשות באמת בשביל לצאת מאנורקסיה והפרעות אכילה? תני לי דבר אחד שבאמת צריך שיקרה. אם יש פה איזה מישהו שצופה ומאזין לנו, והוא לא מצליח גם, מה צריך? זה נשמע קצת זה, אבל... הייתי בתכלס, הייתי משלבת פה. אוקיי. אבל הייתי הולכת לטיפול רגשי ואכילה אינטואטיבית. כי ברגע שמשלבים את השניים, מבינים מה המקור של הבעיה. כי כל אחד עם האנורקסיה וההפרעות אכילה, בדיוק, יש לו את הסיבה שלו, ולא ברור למה הוא נכנס, כאילו צריך להתעמק בזה. טיפול רגשי הולך להתעמק בזה, ואכילה אינטואטיבית זה הפתרון, וואו, פתרון מדהים. מה זה אכילה אינטואטיבית למי שלא מכיר? זה אכילה שהיא קשובה. זה בעצם, תחשבי שהרי אנחנו בתור בנות שעברו הפרעות אכילה, היינו הכל חוץ מקשובות, בפרינציפ לא היינו קשובות. כן. לא אכפת לי שאתה רעב, אתה לא תהיה רעב, אתה רוצה X, אתה תקבל Y. וואי, כן. זה לא מעניין אותי. אכילה קשובה זה בעצם לנסות להבין מתי אני באמת רעבה, מתי אני באמת שבעה, מה בא לי באמת. גם אפילו לאכול בצורה רגשית במודעות מלאה. זאת אומרת, להיות מודעת לחלוטין. אבל זה, אני חושבת, שמעתי הרבה אנשים על אכילה רגשית, גם עכשיו יש את בכאן 11, הסעה חוזרת משהו, את התוכנית הזאת. תראי אותה, קצת הזדעזעתי מהעונה הזאת, יש לציין, הרבה הורים, אכילה. את מדברת, רק לוודא, סליחה שקטעתי אותך, את מדברת על זה שהורה יושב עם הילד ברכב? כן, את ראית את העונה הזאת? כן. הזדעזעתי, הם לקחו כאילו מקרים שאני אומרת בונה, אלוהים ישמור, כאילו קצת קשה שלא לשפוט את ההורים, עכשיו ילדה אוכלת איזה משהו ואמא שלה אומרת לה, כמו שאת אמרת, זה משמין, זה ככה, ווואי, אני אומרת לעצמי, מסכנה הילדה הזאת, כאילו אין מושג לאמא בכלל, איזה השלכות היא בכלל גורמת לה, זה כאילו, וגם יש שם ילד שמנדו זה קצת, שגם מדבר על אכילה רגשית, אבל שמתי לב שכל מי שמדבר על אכילה רגשית, הוא מודע לאכילה הרגשית הזאת, הוא מודע לזה שעכשיו הוא לא רעב, אבל הוא יאכל בכוח. הם מודעים לזה, זה לא שהם לא מודעים לזה. אני חושבת שאלה שמריבים את עצמם לא מודעים לזה. אני אגיד לך, אולי באיזשהו מובן. זה קצת, כן, זה קצת... זה האמת ששניהם מודעים לזה, שניהם באופן מלא. אני לא הבנתי שמה שאני עושה זה הרעבה. זאת אומרת, המושג הזה, אני הבנתי ולא הבנתי. שהגדרתי את זה בתוך, אשכרה רגע, אני רעבתי את עצמי. זה מה שעשיתי. אני לא הייתי... זאת אומרת, באותו רגע אני הייתי מודעת למה שאני עושה, אבל אני לא חושבת שהבנתי עד הסוף.
כן. מה אני עושה? אגב, גם הם לא מבינים, אני אומרת לך, בתור אחת שהייתה בשני הקיצון, כן. בתור אחת שהרעיב את עצמה, בתור אחת שאכלה הרבה מעבר ליכולות שלה. כן. לא אכלתי הרבה מעבר ליכולות שלי כדי לאכול מעבר ליכולות שלי, אני באמת לא הבנתי מתי אני שבעה. לא הבנתי את זה. וכשאוכלים מעבר, איך את מרגישה עם זאת אומרת, כשהיית אוכלת מעבר, פתאום לא היית כועסת יותר? כי אמרת שזה פיצוי על הרגש. זהו, זה יותר, אצלי ספציפית, זה היה יותר תחושת שחרור מהפרעת אכילה. זאת אומרת, אני תחשבי שהמון שנים, מה שעשיתי זה בעיקר לצמצם באוכל, להרעיב, עניינים וזה. וכשהגעתי למצב שאני אוכלת מעבר ליכולות שלי, זה היה פיצוי רגשי. כי כל כך הרבה, בחיים לא נהניתי מפנקק, בחיים לא נהניתי מהמבורגר, בחיים לא נהניתי מהדברים האלה. אבל מה מרגישים אחרי שאוכלים? מה את מרגישה בגוף? בא לך להקיא. רק שם את מבינה שסבאת. את לא סבאת עד שאת בא לך להקיא. הבנתי. את לא סבאת עד שאת מרגישה מפוצצת. עכשיו, לי זה היה טיפה לקיצון, זאת אומרת, היה לי ממש בולמוסים זה ממש התקפי אכילה, ברמה שאת כאילו, את אוכלת ואת לא שמה לב. מ-0 ל-100, תוקעת חצי מקרר ואת לא הולך. וואי, בולמוס זה, תודה לאלו, היה לי דבר כזה. כן, אבל אני שמחה שלא עברתי. כן. אבל זה כאילו, קשה. אכילה רגשית ובולמוסים זה לא אותו דבר, אבל בסופו של דבר, זה גם תוצר לוואי של... היא קיימת בשניהם. כן. בצורה טיפה שונה, אבל היא קיימת בשניהם. נכון. תגידי, זאת אומרת, את ניסית המון, וגם יש הרבה שמנסים. אבל, זאת אומרת, מי שמנסה כל כך הרבה ולא מצליח, יכול להיות שהוא לא רוצה מספיק לצאת מזה? יכול להיות שהתת מודע עדיין לא שלם עם ההחלטה? כן. חד משמעית, כן. כאילו, עניין של רצון? זה הכי רצון שיש. כאילו, אני הייתי במקום של... אין לי יותר מדי לאן ללכת. אין לי מה להפסיד. אין לי אופציות. זה או לסיים את החיים שלי כאן, או להילחם. ואני גם לא רציתי להילחם. לא היה לי כוח לכלום. אני לא יודעת מה קרה לי שיתאפס פה. אין לי מושג. משהו. הוא רצה אותה. אני תמיד אומרת ברושמת בסטורים שלי, ולא סתם. זאת אומרת, 13 שנה, אחותי, כל יום ניסיתי להתאבד 24/7, ואני אומרת כאילו, הוא לא ויתר עליי. את יודעת, יש כל כך הרבה ילדים שהוא כן מוותר עליהם לצערי. עליי הוא לא ויתר. עליי איך הוא לא ויתר. כל כך הרבה אנשים שהוא אמר, טוב, אני רוצה שאופרי תעבור 13 שנה, אנורקסיה והפרעות אכילה, אני רוצה שמאי תעבור 13 שנה. חרם, אני יודע שהן יכולות להתגבר על זה, והן גם יכולות להציל חיים עם השליחות הזאת. ואת המתנה הזאת אני נותן לכל אחת. חד משמעית. יש אנשים שלא נתן להם לא לעבור לא הפרעות אכילה, ולא אנורקסיה, ולא חרם, נתן להם לעבור דברים אחרים, קשים יותר, קשים פחות, אבל לא סתם כל אחד קיבל את המתנה שלו. כאילו, נכון, אני קיבלתי גם הפרעות אכילה, אבל לא 13 שנה, קיבלתי את זה 5 שנים. את קיבלת חרם, אבל לא 13 שנה, קיבלת לי כמה שנים טובות. זאת אומרת, כל אחד קיבל באמת את המתנה הייחודית לו. נכון. שאיתה הוא באמת יכול לעשות פלאים. מסכימה איתך ממש. משהו כזה. תגידי, היו לך גם רגשות אשם? בנוגע לאוכל? בנוגע למצב שהיית בו. עם עצמך? במהלך החיים. היו לי מאוד כעסתי על עצמי. כאילו, אני לא... זה למה גם היה לי קשה לסלוח לעצמי. לא כי פגעתי בעצמי, כי כעסתי על עצמי. על זה שעדיין לא הגעתי לגוף שאני רוצה, עדיין אני נלחמת על הגוף שאני רוצה, אני עדיין לא רואה את עצמי, אפילו מתקרבת לשם. את הגעת לגוף שאת רוצה, את פשוט לא ראית את זה. בדיוק, אני לא רואה את זה, הפער כל כך משמעותי, כאילו מבחינתי, אני באמת ראיתי את עצמי כהבן אדם הכי שמן בחדר, ובפועל המכנס רופף. כן. המכנס רופף עליי, כאילו, הוא גם היה צמוד לפני. כן. מאוד רופף. מאוד רופף. את מבינה? תגידי, כשבאמת התחלת קצת להשמין יותר, והתחלת לחזור לגוף נורמלי, איך התהליך הזה היה? אני מניחה אני לא יודעת, יש כאלה יגידו טראומטי, יש יגידו השלמה מלאה, איך זה היה לך? וואי, מפחיד ברמות. כאילו, אני זוכרת גם שאני יושבת עם התזונאית שלי, ואנחנו יושבות ורושמות רשימת חוקים. מה מותר, מה אסור, כאילו, בראש שלי. כאילו, יושבות ופורקות את כל מה שהראש שלי חושב. מותר את זה, אסור את זה, מותר רק 4 מזה, למה? אין לי מושג. כן. כאילו, ממש, כמו בתרבות הדיאטות, כאילו, סתם אני זורקת, כן. כאילו, יצא לי לחשוב שמותר עד כפית נוטלה ביום, אסור מעבר. לקח לי זמן בכלל להבין שמותר בכלל כפית נוטלה, כי גם זה לא הייתי נוגעת בכלל. מותר עד 12 ענבים, למה? אין לי מושג. מותר עד כף חומוס, למה? תראי, מה זה מותר? בוא רגע, אני גם רוצה שנייה להגיד לילדודס פה, אין באמת מה מותר ומה אסור, תאכלו כמה שאתם רוצים, כן? אבל אם עכשיו אנחנו כן נכנסים לדיאטנית או תזונאי, אז הם יגידו לכם, כדי להיות בריאים יותר, כדי לא לחרוג מהפן הבריאותי, מה באמת מותר לאכול, אבל האם אתם יכולים לאכול יותר מ4 ענבים או 10, תאכלו גם 1,000,000, תעשו מה שאתם רוצים, אבל אם מישהו עכשיו רוצה להיכנס ללא
למשטר, אבל כן לאיזה תפריד יותר בריאותי, משהו, את יודעת, גם אני, כשאני התחלתי להתאמן יותר חזק, היה לי תפריד, וכמה אני שותה, וכמה אני יכולה, יותר בפן הבריאותי, ואז אמרתי, טוב, יאללה, לא רוצה. כאילו, זה יותר בפן הבריאותי, זה לא עכשיו מה מותר ומה אסור, זה אם מישהו רוצה עכשיו קצת מעבר לאדם הנורמלי, להיכנס עכשיו לאיזשהו פן קצת יותר בריאותי מבדרך כלל. זה לא עכשיו מה אסור ומה מותר, כן? זהו, כן. אז אצלי בראש זה היה מאוד שחור ולבן. זה היה אסור וזה היה מותר. נכון, אז בראש, נכון. כל האסור הזה, כל האסור וכל המותר, היה בעקבות דיאטות עבר, ולא היה בעקבות זה שדיאטנית אמרה לי, את חייבת ככה כי זה בריא. אוקיי. כאילו, כי הרי בריא זה מאוד סובייקטיבי. למה? רגע, אמרו לך אסור לך, אסור לך, אסור לך? כן, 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 חד משמעית. מה, זה חוקי להגיד דבר כזה לבן אדם? זה כל אני מאוד מכלילה פה, כן? זה ממש לא כולם, אבל יש לא מעט יועצי תזונה, שמבחינתי צריך לגנוז להם תעודה, באמת, כי זה שזה חזר לי בצבא, זה בעקבות יועץ תזונה שנתן לי תפריט של 800 קלוריות. זה לא תקין. כן. והוא אמר לי, תדאגי, אצלי לא תגיעי להפרעות אכילה. בוא, הגעתי להפרעות אכילה. למה? 800 קלוריות וכמה היא צריכה באותה תקופה? פחות או יותר? 800 קלוריות, כשאני אתן 800 קלוריות זה בן אדם ממוצע, וגם בגיל מסוים. אז זהו, שלא. שלא? אני אתן את הפרספקטיבה כדי שתביני. אוקיי. תינוק אוכל 1,200. נכון. תינוק. נכון, את זה אני יודעת דווקא. תינוק אוכל 1,200. סליחה, בן אדם ממוצע אמור לאכול 1,800. גם לא, גם יותר. בתור אחת שהתאמנה, הכל מאוד, קודם כל, העניין הקלורי, זה למה אני לא אוהבת, זה למה אני פה בשביל נפץ. בסופו של דבר... אני מפחדת עכשיו, כמה אבל לא יודעת אם אני אוכלת הרבה בכלל. אין פה הרבה. את מרגישה שהבטן שלך מתפוצצת? כן. אוקיי, אז כן, זה הרבה. מה, אני חשבתי בין 800... אם את מרגישה שהבטן שלך מפוצצת, אני אמורה בין 800 ל-1,800 לאכול, לפי המצב הגנטי שלי. מי אמר לך את זה? אוקיי, אנחנו נדבר על זה, לא יודעת. לא, כמובן שאני יכולה, אני אוכלת מה שאני רוצה, אחותי, אני לא שמה פס. אבל אני חשבתי שבתור בן אדם ממוצע צריך להכניס 1,800 קלוריות. אז... לא? אז ממוצע למה? לא יודעת. בדיוק, את מבינה, זה כאילו... גדול. זה וואו. כאילו, זה מאוד חשוב, כי הרי הגוף שלנו לא כל כך אנליטי. נכון. הוא לא, אם את עכשיו נותנת לי, 1,801, לא, הוא גם דינמי מאוד. השמנת, 1,802, השמנת, 1,779, הרזית. לא, כי יודעת, גם יש הרבה גירעון קלורי, אז יצא לי להתעסק בזה לפני שנה, שנתיים, לדעת כמה גירעון קלורי, כמה אני צריכה בשביל להגיע לגירעון הקלורי, כמה זה מעבר, כמה זה פחות. מה יקרה אם תשאירי את האוכל שלך אותו הדבר, אבל פשוט תהיה יותר דינמית? לא, זה נכון, היום אני לגמרי, זה לא אכפת לי כמה... אחותי לא אכפת לי, מה תני לי רק להשמין כל היום, אכפת לי באמת כמה אני אוכלת. ואת יודעת, אני אוכלת המון אחותי, איך אחותי מקללת אותי כל הזמן, כי אחותי קצת, אני קיבלתי את הגנים של סבתא רבא שלי, ואמא שלי קיבלה את הגנים של ההורים שלי. עכשיו ההורים שלי כפר עליהם, שרופה עליהם, אבל הם שמנמונים, והם גם גמדים, אז בכלל, בנוסף לכל, אז אחותי קצת, היא לא שמינה, אבל היא כן מלאה, ומבחינה בריאותית היא גם, היא לא, מבחינה בריאותית קיבלה גנים לא טובים, ואני לא, אני יכולה אחותי לאכול כמה שאני רוצה, ואני אוכלת כמה שאני רוצה, משמין יותר, משמין פחות, לא רלוונטי, אני אוכלת המון, ואני פשוט 50 קילו לא זזה מזה, אני כבר שנים על 50 לא זזה, ואת יודעת מה, לפעמים וואלה, בא לי להשמין גם, ולא קורה, זה פשוט לא קורה. אז את יודעת, אז יש אנשים שאני הכללה שלהם, יש אנשים שאני הברכה שלהם. אוקיי, מצוין. אז היום כשאת אוכלת, את כן מאפשרת לעצמך אבל להשמין? או שאת עדיין במשטר כזה, נקרא לזה ככה? זהו, אני אגיד לך מה, אני לא במשטר ואני לא מאפשרת לעצמי להשמין, אני פשוט, כי זה לא נעים לי וזה לא נעים לי. אבל בואי לכי איתי רחוק. קורה שאת משמינה. נו. קורה משהו? קרס העולם? לא קרס העולם, אני פשוט שואלת את עצמי באמת, למה הגעתי למצב הזה? כי אם השמנתי, אם עליתי במשקל יותר ממה שאני בפועל, כי אני הגעתי למצב שהוא סוג של מאוזן. סטטי, כן. סטטי, כן, גם אני. טוב לי. אז אני באמת עוצרת, ואני שואלת את עצמי, למה הגעתי לשם? האם זה פיצוי רגשי? אני עושה עם עצמי שאלון. הבנתי. סוג של. הבנתי. ואני מנסה לפתור את אותה בעיה, שממנה נגרם ההשמנה, כי זו השמנה שהיא לא באמת, השמנה זה פיצוי, זה צורך, של משהו שלא התמלא. כן. מבינה? כאילו, השאלה שלי יותר אולי זה האם היום את אוכלת מה שאת רוצה. חד משמעית. זאת אומרת, את לא באמת, אם השמנתי, לא השמנתי. אני אוכלת מה שאני רוצה ופאק איט. אתמול אכלתי פנקקים, אתמול אכלתי מקוששת ככה עם פרמיז'ן, גינה צהובה, משהו איכות, אני מה שאני רוצה. מצוין. יש לך היום פחד, כי את יודעת, עדיין זה טרי, לפני שנה זה קרה, אצלי זה 4-5 שנים, אבל יש לך איזשהו פחד שההפרעות אכילה יחזרו? לא, ואני גם אסביר לך למה, אני פשוט באמת לא, אני יודעת שזה לא יחזור.
אני יודעת שאני לא במקום הזה, אני הרבה כאילו, את לא יותר חכמה במיינדסט הזה שם. לא, הוא לא ינצח אותי. כאילו, אני באמת בראש של כאילו, תנסה אותי, זה יהיה מאוד כן, מעניין. אתה יכול לעשות. גם אותי המון שואלים, תגידי, את לא מפחדת שתחזרי להיות מוחרמת? למי אכפת? למה אני סופרת מישהו? כאילו, אני כל כך מאי אחרת אחותי בדיוק. למי אכפת? מי זה מעניין? כאילו, אנחנו כל כך לא שמה. זאת אומרת, זה יפרי אחרת, זה מאי אחרת, אנחנו לא שם, זה אנשים לא מבינים, זה משהו בראש שמשתנה, זה ביטחון, זה אהבה עצמית, זה דברים שלא היו לנו פעם. אוקיי, תגידי, מה את חושבת על עצמך היום? וואלה, היום אני אוהבת את עצמי רצח. זאת הייתה התשובה הכי... אני כאילו... לא, תקשיבי, אני באמת, באמת אוהבת את עצמי. אני גאה בעצמי, וואו. אני ממש שמחה על מי שאני. את יודעת, זה קטע, כאילו... מה את חושבת שעופרי של פעם הייתה אומרת לך, אם היא הייתה פוגשת אותך היום? שהיא לא יכולה להסתכל במראה. כאילו זה היה ברמות של כאילו הייתי מסובבת מראות. באמת, זה היה כאילו ברמה של כאילו הייתה לי מראה בחדר. אני לא רוצה אפילו שיהיה לי את המבט הקטן הזה, אני מסובבת בושה, כאילו כזה, לא יכולתי להסתכל עצמי במראה. מה, אבל אם היא הייתה רואה אותך היום, היא לא הייתה גאה? היום היא הייתה גאה. נו, אז היום. אוקיי. נו, מה? חשבתי שכאילו... בסדר, לא נורא. בסדר. אוקיי. נו, היום, אז מה היא הייתה אומרת לך? וואלה, היום היא הייתה... וואו. היא הייתה אומרת לך, מה זה? עופרי, איך את נראית? ואז את תסבירי לה, לא, זה לא מה שאת חושבת. זה גם לא קשור. רגע, זה לא זה. לא עשיתי שום שינוי בגוף, אני מבטיחה, עשיתי שינוי פה. זה תמיד השינוי פה. זה תמיד השינוי בראש. כן, אנשים לא מבינים את זה. אנשים לא מבינים. בהכל, תעברו חרם, השינוי זה בראש. תעברו זה, השינוי זה בראש, אנשים לא מבינים את זה. זה למה אני גם מאמנת כושר וגם מטפלת רגשית. כי מבחינתי, אם את... אוקיי, סבבה, למדת איך להתאמן, עשית תוכנית אימון, פגע, עשית בול כמו שהמאמן שלך, אבל את לא אוהבת את עצמך, מה עשית פה? נכון. הוא פשוט חיזק לך את זה שאני יכולה לא לאהוב את עצמך הרבה יותר, כי את נלחמת על להגיע לגוף המושלם שלא קיים. נכון. למה באמת אנשים כל כך מחפשים את הגוף המושלם? מה הקטע בלחפש את הגוף המושלם? למה לא להסתפק במה של... את יודעת, יש הרבה אומרים, אלוהים ברא אותי ככה, ואם זה מה שהוא רוצה, זה מה שיהיה. כי זה לא מה שמחנכים מגיל קטן. כאילו, זה גם העניין הזה של, את יודעת, מאוד הסביבה שלנו, התרבות, הפרסומות, כאילו, המפורסמות, רוב המפורסמות של היום, הן מאוד מאוד, כאילו, מאוד מאוד רזות. את יודעת, אני יכולה להגיד לך, הייתי במדריד השבוע, כמו שאת יודעת, שבוע שעבר, ויש מלא פוסטרים, אני אהבתי על זה, של דוגמניות, קודם כל שחורות, שזה, את יודעת, אצלם זה דרום אפריקה, אצלנו זה אתיופים, לא משנה, אבל זה אותו הדבר, שחורות, שמנות, וגם כאלה שהן לא בלונדין, לא רק שחורות, ואלה הם שם הבלונדיניות, אצלהם זה אחרת, אבל יש לך מישהי ג'ינג'ית, או מישהי שחורה, או מישהי לבנה, והן שמנות. והסתובבנו באיזו עיר אחת, שכולם עושים אותה, ואת רואה כאילו, בכל מיני גדלים, את לא, אף פעם לא רואה שם, לא ראיתי פעם אחת במדריד, מישהי שהיא ככה, פרופר, רזה. רזה עם צלעות, או רק רזה. זאת אומרת, יש שם תרבות אחרת לגמרי. חבל שאנחנו לא מאמצים את זה, אני אגיד לך את האמת. כי כאילו חשוב מאוד להראות את כל סוגי הגוף. יש הרבה מאוד בנות, מתאמנות, באו אליי ואומרות לי, תקשיבי, אני רזה, אבל הבטן התחתונה לא יורדת. כן. חיים שלי, יש לך רחם. נכון. יש לך רחם, יש כאלה, ואז הן אומרות לי, אבל למה לנטע אלחמיסטר, הבטן התחתונה שלה היא פלט? אבל את יודעת, גם אי אפשר, את יודעת, יש הרבה, אני אוהבת לראות את זה, יש הרבה בזמן האחרון, יכול להיות האלגוריתם התחיל להבין שאני אוהבת את זה, אבל נגיד אלכסה דול, שהתחלתי בזמן האחרון לעקוב אחריה, שהיא מראה איך הבטן, איך היא מצטלמת כאילו כמו דוגמנית, והיא מראה גם את הצלוליטיס, והיא מראה הכל, ואז את אומרת לעצמך, רגע, אבל, ואז את רואה עוד מישהי, יש עוד מישהי בשם לי לוי, התראיינה לפני 1.5 שנה, ויש לה קהילה לבנות, להתפתחות אישית, והיא מתעסקת בביטחון עצמי, והיא מראה כל הזמן, איך היא כאילו כביכול כשהיא מכניסה את הבטן, או שהיא מראה את זה אחרת, ואיך הבטן שלה באמת נראית, והיא אומרת, אין באמת, חוץ ממאיה קיי, נראה לי כל הבנות במדינת ישראל, יש להם צלוליטיס ויש להם שומנים, ועוד פעם, מאיה קיי, את יודעת, זה מבנה גנטי, זה לא עכשיו... זה מאוד מבנה גנטי, בואי, בסופו של דבר, מה ש... גם מאיה קיי שהיא יושבת, אז יש לה, אומנם לא הרבה, אבל יושבת, אז יש לה, איך אומרים, איך אומרים? של הכפלים? כן, הכפלים, לכולם יש את זה. בדיוק, יש המון אנשים שיש להם חוסר ביטחון לגבי הכפלים, אבל מי אומר שלמאיה קיי אין חוסר ביטחון לזה שאין לה? אני חושבת שאולי רזה מדי, אני לא יודעת. נכון, גם אלה שהם רזים מדי, זאת אומרת, זה נורא, אנחנו אף פעם לא באמת יודעים מה עובר בראש, ועם איזה דברים אנשים מתמודדים. גם בנות רזות, אחותי, הם לא אוהבות את זה שהן רזות, יצא לי לדבר עם הרבה בנות רזות, תני להם רק להיות שמנות, מה זה שמנות? תני להם להיות מלאות, קצת שומן, כי גם רזון זה לא דבר, עוד פעם זה נורא דינמי, זה נורא שונה, בנות שמנות רוצות להיות רזות, בנות רזות רוצות להיות שמנות,
זאת אומרת, כל אחד רוצה מה שלאחר יש. אף אחד לא באמת, ואנשים לא מסתפקים במה שיש להם. נכון. וזה באסה. עופרי, איזה משפט או מנטרה מלווה אותך בחיים? וואו, זה נשמע מאוד קלישאתי, אבל אני מאוד מאמינה אנחנו אוהבים קלישאות פה. אוקיי, סבבה. אז אני אחזק את זה. יאללה. אני מאוד מאמינה שכל דבר קורה מסיבה, וגם כל דבר קורה לטובה. אני באמת הולכת עם זה לכל מקום, לכל סיטואציה, גם טובה, גם פחות. נכון, שום דבר לא קורה סתם. בדיוק, לכל דבר יש סיבה. הכל מנהל למה שנקרא. נכון. הכל מאלוהים, כפר עליו, שומר עלינו. כאילו, זה... אני באמת מאמינה בזה. נכון. אני באמת מאמינה אני בזה. גם. זה למה אני שמחה. זה נשמע אבסורד, אבל אני שמחה על מה נכון, שעברתי. נכון. את יודעת, אנשים תמיד אומרים לי מהצד, את משוגעת, ואני כזה, אתם המשוגעים פה. נכון. שאתם לא עוברים התפתחות אישית, שאין לכם מושג למה אתם עוברים את הדברים שאתם עוברים. כאילו, אנשים לא, אנשים נעמדים במקום והם מתקרבנים. ואת יודעת, אני אומרת, בואו, אני מרחמת עליכם. אני משוגעת ואני חיה בסרט, אבל איזה כיף זה להיות משוגע. את יודעת, אנשים שומעים אותנו, שומעים אותי בפרקים, שומעים אותי בסרטונים, שומעים אותנו עכשיו. אומרים, בוא'נה, איזה חולת נפש. כאילו, למה שהם יגידו תודה על מה ש... אנשים לא מבינים הם לא, האנשים שלא מתפתחים עם עצמם. נכון. אז הם תקועים במקום, והם לא מבינים אותנו. חד משמעית. אתם המשוגעים, לא אנחנו דווקא הנורמליים, אחותי. אני סבבה עם עצמי. אני מרגישה שאני נורמלית בכלל, אני לא מבינה מה אנשים רוצים ממני. אני מסכימה איתך. וואו, תקשיבי, אחותי. אימא'לה. זה איזה פרק היה לנו? וואלה, היה וואו, פגז. היה באמת כאילו, קודם כל זה פרק 80, זה פרק תמיד אלה עם האפס בסוף, באתי להגיד חריגים, לא, הם מיוחדים, זה פרק חגיגי, זה פרק מיוחד. באמת הפודקאסט הזה, יש כל כך הרבה אנשים וססגוניים, אבל אני חושבת שהפרק הזה הוא... לא יודעת, לא דומה לפרקים אחרים, כי אני חושבת שדיברנו על הפרעות אכילה, שזה משהו שעד היום, זה פעם ראשונה, 80 פרקים, פעם ראשונה שאני מדברת על זה, כן, אולי דיברתי על זה פה ושם, אבל זה פרק שבאמת מדבר על הפרעות אכילה, ובאמת מדבר על כל דבר, על כל העולם הזה. וואו, כאילו... ואני זכיתי לזה. כן! זה מרגש אותי. זה ממש מרגש. אתם רואים, אם אתם לא הייתם עושים עליי את החרם, ואם לא הייתם אומרים לי שאני כל כך איזה... הייתי פה. זה גם פעם ראשונה שלך, לא? זה פעם ראשונה שלי. אז בכלל סיבה לי מסיבה, וקודם כל את גם חברה טובה שלי, אז בכלל נהניתי והיה לי כיף. גם לי היה כיף לבוא, אני ממש שמחה שהזמנת אותי. היה לי מטורף, היה לי מטורף. כפרה עלייך. אני שרופה עלייך. ותודה רבה גם לכם, צופים ומאזינים, שהייתם איתנו בפרק הזה, הקשבתם, האזנתם, פיניתם לנו מזמנכם, ואם גם אתם רוצים לעזור לי להציל חיים ליצור שינוי חברתי, אתם כמובן יותר ממוזמנים לשלוח לי מייל לכתובת האישית שלי, may4282@gmail.com. עופרי נגר! מרגש אותי. כפרה עלייך. תודה רבה שהיית איתי בפרק הזה, שרופה עלייך. גם אני. אז הפודקאסט החברתי של המדינה, אנחנו נתראה בפרק הבא. תודה רבה שהאזנתם וצפיתם בנו. אפשר לשמוע אותנו בספוטיפיי, אפל, גוגל ובכל אפליקציות הפודקאסטים, ולצפות ביוטיוב, בפייסבוק, בטיקטוק ובאינסטגרם. נשמח מאוד לשמוע את תגובתכם, ניתן לכתוב לנו בכל הרשתות החברתיות, מחכים לשמוע מכם.